בסרטון הקודם, למי שפספס, דיברנו על המחסן הטוב ביותר בעולם. IBM All Flash Systems V5000, שגם מתאימים לכם את גודל המחסן בהתאם לצורך, גם מבצעים מאות אלפי פעולות בשנייה, וגם לא מפסיקים לעבוד לרגע. גמישות, מהירות ואמינות מקסימלית. בקיצור, מחסן פשוט מדהים. בטח בהשוואה למחסנים הרגילים שאנחנו פוגשים ביום-יום, וגם בהשוואה לשאר המחסנים המתקדמים בשוק. אבל יש בעיה. כי V5000 הוא מחסן כל כך איכותי, ומסוגל לאחסן כל כך הרבה מידע, שהרבה אנשים רוצים לפרוץ אליו. ככה זה בימינו. התכולה שלו שווה הרבה, אז צריך לשמור עליה מכל משמר. אז מה עושים ב-IBM? מגבים כל פיסת מידע בעותק שלא ניתן לשינוי, מה שנקרא בעגה המקצועית Immutable Copy, ומנתקים את הגיבוי מהרשת, כך שגם אם כל הארגון, כל המחסן נפגע, עדיין תהיה לנו גישה למידע שלנו. בקיצור, תהיו רגועים, המידע שלכם מוגן. נשמע כמו מערכת מתקדמת, נכון? מצד אחד מתקדמת, אבל מצד שני נוחה מאוד עם ממשק קל לתפעול, ו-AI שגם עוזר לנו לשפר באופן תמידי את אופן האחסון, גם מספק התראות מקדימות על רכיבים שצריך להחליף לפני שחייבים להחליף אותם, וגם נותן מידע על תקלות חומרה לפני שהן קורות. ועדיין לא סיימנו, כי V5000 מאפשרת גם פתרון היברידי. אפשר להשתמש בה גם בצורה פיזית, וגם לשים עותק שלה בענן. וזה עדיין לא הכל, כי רק עכשיו אנחנו מגיעים לדובדבן שבקצפת, ליכולת בלעדית שיש רק ל-IBM. אני פה מספר לכם על המערכת המטורפת הזו, אבל אולי כבר יש לכם מערכת אחסון, והיא של חברה אחרת. מה, עכשיו נחליף את כל המערכת? הכאב ראש יעלה על התועלת. אז אל דאגה, אין כאב ראש כי אתם לא צריכים להחליף כלום. V5000 מסוגלת להתלבש על המערכת הקיימת שלכם. בא לכם להשתמש ב-IBM כדי לנהל את המערכת הקיימת שלכם? אתם יכולים. אתם רוצים רק לקחת כמה פיצ'רים מתקדמים של IBM ופשוט לצרף אותם למערכת שלכם? אפשר עם V5000, אפשר לעשות כל כך הרבה דברים. אז אם יש לכם מערכת אחסון מידע או שאתם מחפשים אחת כזו, לכו ל-IBM ולשותף הבכיר שלהם, אמת ברמור, מספר 1 במניעת כאבי ראש.